היי, תכירו, זה איתן כמעט. הוא כמעט נהנה מארוחת הערב שלו. הילדה שלו קיבלה כמעט טוב במבחן. הוא כמעט מבסוט על הגינה שלו. הטרקטור שלו כמעט מניע. ולגבי הפירות והירקות שלו, נו, הם כמעט טובים. אז אם אתה רוצה להיות כמו איתן, אל תבחר חיפה. בכל שנה מאות אלפי חקלאים בעולם בוחרים במוצרי ההזנה של חיפה, כי בשבילם אין כמעט, רק מושלם. מוכן? כן. יאללה, תניע.